לפני שנתחיל, מזכיר שוב להיכנס לחנות הפרלמנטום, יש לנו מלאי חדש שם, הרבה מוצרים בעיצובים מגניבים שאני ממליץ לכולכם לראות, תשתמשו בקוד טובוף כדי לקבל 10% הנחה, ובואו נתחיל בפרק. שלום לכם, באים לפרק של מחנר דוד, ואנחנו בסרטון חדש של הפרלמנטום, ולא... עזאזל, מי שם לי את כל התנורים האלה לבניין? יש פה שלט? נון בית? רגע, איך נון בית? אוקיי, יש פה הרבה שלטים. יש פה גם, דיימונד, אוקיי. זה משתלם. אוקיי, רגע, לפני שאני אקרא את הכל, בוקר טוב, לילה, לא ברור מה קורה פה. אנחנו בקרוב הולכים לטוס לירח לסדר את הבעיה הזאת, ואני אמרתי, אוקיי, בפרק הזה אני אניח למחתרת, אני נתגבש למען מטרה משותפת, שזה להחזיר את היום, ואני בא לבית ואני מגלה את זה, ובוא נראה מי עשה את זה, נו. טוב, אני אסכם את מה שהולך כאן. הייתה כאן פרינק? מה, איך הייתה פרינק? משולשת של כלבלבי החתול בוקדו, יש כאן הרבה אוף, וגם איך לחמם. לדעתי אחלה מתנה. מה חתולי החתול בוקדו, מה? כמה אנשים הולכים לדחוף לשם? מה, כל אחד שמצטרף? זה היה פעם חתולי האבוקדו, אז אם אני אצטרף זה יהיה ביצי כלבלבי האבחל בוקדו, לא יודע. דוד יקר, אני חושב שאתה צריך תנור. אוקיי, יש פה? אוקיי, יש פה הרבה דיימונד. כן, זה חווי. נון בית? חווי נראה יותר טוב עכשיו. כן, יקנאי מניאק חווי, אה? אתה חושב שככה אתה תגרום לבניין שלך להיות יותר טוב? אוף, אני צריך לנקות את כל זה. טוב, אני אנקה פה את הכל. אני לא יודע איך. יש לי? אוקיי, יש לי סקאפולדינג. אני רק ארוקן טיפה את האינבנטורי, ואני הולך להתחיל לנקות פה. תאכלו לי בהצלחה. אוקיי, וסיימתי, אוקיי, זה היה מעצבן, וגם מפלצות השנייה תקפו אותי, מתתי מתישהו, איבדתי את כל הרמות, יש לי רק 7 עכשיו, יופי, בוא נוריד את זה. וגם יש לי טונה של תנורים עכשיו, אני לא יודע מה לעשות איתם. יש לי פה עוד, כמה זה? 4 סטאקים בחצי של תנורים, הולי שיט, קצת השתגעו עם הזה, טוב, זה נראה לי יותר עבודה בשבילם ממה שזה היה לי, ואני הרווחתי מזה דיימונד, אז אני הולך לקחת אותם לעצמי, כי הם שלי, יש לי גם גולד, גולד פחות מעניין אותי. קול, לפיס ורדסטון, עוד דיימונדס, גולד אינגוט, קבלסטון, ועוד קול. אוקיי, סבבה. בפנים לא שמו להיות תנורים, נכון? הכל פה אמור להיות בסדר. מה זה? למה יש פה מלא תרנגולות? מה, זה גם חלק מהפרנק כאילו? מה, כמה תרנגולות? וכל קומה זה ככה? לא. יו, אנשים מקנים בבניין היפה שלי, הם פשוט הורסים לי אותו. אין לי כוח להרוג את התרנגולות. אני אקרא למדביר. שיהרוג אותם, אני לא יודע אם יש לנו מדביר בכלל, אבל אם יש אני אקרא לו. גם פה הכל ככה? פה הוא לא שם. הוא שכח חדר. או היא, לא יודע מי שם לי את זה. ופה למעלה גם שמו? טוב, זה כבר הבית של ניסים, כנראה עשו לניסים פרינק, זה כבר לא קשור אליי, שניסים יטפל בהם. אוקיי, עכשיו בוא נלך לתנור, לתיבת האוצר שלי. עוד לא עברתי את כל הדברים שלי לפה, ואני די עצלם בקטע הזה, אני שונא להעביר דברים. הכל עדיין שם, בבית הישן. לפני שנלך. יש פה איזה חור כבר שנה ברצפה, אז הכנתי פה קונקריט פאודר, נשים ככה. מזל שיש מישהו אחראי בעיר הזאת. אוקיי, יופי, תיקנתי כי ראש העיר לא יתקן את זה, נכון? טוב, בכל מקרה, כמו שאמרתי לכם, אני כרגע במחתרת קצת נרגע, אנחנו נגיע לירח, נראה מה הבעיה שם, ואז... היי, זה המפה שלי, לא? אנחנו לא נראה את המפה. בוא נראה מאיפה נכנסים, לא זו... אז זה מחתרת. מה? אנחנו לא נראה את המפה. בוא נגוע על נפש. צריך לקנות קורנפלקס עלש? זה אלש. ניתן את המפה הזאת למשהו יותר טוב. אלש. יחי אלש. נהיה לי טימלס קשה עוד פעם לטי-אנטי. אנחנו יודעים איפה אתם. אוקיי. אחרי שנסיים את הקטע עם הירח, אני הולך להראות לאלש האלה. כנראה טימלס קשור. עלק לקחנו את המפה למטרה יותר טובה יותר. במקום לקחת מפות מאנשים אחרים, אולי תתקנו את הכבישים, שכבר היו שנה שבורים. ואני היחיד שתיקנתי. טוב, בוא נשים את הדיימונד שלי ב... כמה ארגונים יש פה בעצם? יש פה את הכלבלבי חתול משמו בוקדו, יש פה את האלש האלה ואת המחתרת. זה הרבה ארגונים. איך לתיקון עשו פה לכביש. נראה לי זה שיבולת עשה את זה. טוב, בואו נראה. אני חושב שפה אף אחד לא נוגע לי בדברים כל כך. לא עושים לי פה פרינקים כי אף אחד לא יודע שאני גר פה עדיין. זה טוב. בואו נראה. רגע, לא היה לי... לא כל הדיימונד שלי. אולי הם בתיבה שמה?
רגע, מה? פשוטי שהם פה, רגע. יש לי פה את כל האירון, למה שהדיימונד זה יהיו פה? אני הולך רגע מהר לבניין שם לראות איפה הדיימונד. בואו נראה. עשיתי אותם פה, אם לא גנבו... אוקיי, יש לי פה 4 בלוקים. אוקיי, זה כנראה אלה. יש לי גם את זה. אוקיי, יש לי אז 5 בלוקים וקצת דיימונד. יש לי פה ארמור? מה, אם אתה יש לי פה ארמור? אוקיי, טוב, בואו ניקח את זה. יופי. ואני רוצה לעשות לכם איזה סיור קצר בעיר, הרבה זמן לא עשיתי. יש פה הרבה דברים חדשים, כמו שאתם רואים. הבניין של שיבולת נראה שונה. הוא נראה יותר טוב, למרות שעדיין נראה מאוד מוזר. אולי זה כי הוא בנוי משיבולים בעיקר. ומעניין מה עם החווה... מאיפה יורדים לחווה שלו? עדיין מאחורה? כנראה. אוקיי, רק שאני לא... אוקיי, פשוט הנה עמוד. הוא עשה חווה של במבוק, ואז זה כאילו נותן פיול לתנור, אני מניח. אבל לפי דעתי, מה זה, מייצר ממש לאט? לא, מאיפה הוא הגיע, מה? הקול לא כל כך נכנס לתנור, אולי כי הוא שם את זה. רגע, אם אני שובר, מה, לא יש שם אקספי בכלל. מה זה, מי שם לו לבר פה? למה שישימו לבר? אם ישימו לבר, הקול לא ייכנס. אני לא מבין את ההיגיון. טוב, איך יוצאים מפה? כי להיכנס סבבה, מאוד קל. זאת היציאה? לא נראה לי. אולי אני פשוט אעשה ככה, אני אשים כאלה. בואו נראה. אוקיי. אוי, עשיתי בדיוק. אני גאון. טוב, בואו נראה. טוב, זה המגדל של שיבולת, הוא נראה יותר טוב. עכשיו יש פה את המגדלים המכוערים האלה של חווי. בואו נראה מה יש פה. גם יפה, המגדלים לא כל כך. זה... להפעלת החווה, חצה ללבר. מה זה? למה יש פה עכביש? זה חלק מהמבנה כאילו? זה השומר, זה בוריס. כאילו היא פועלת עכשיו? היא לא פועלת? לא הבנתי. מה זה, חוות מלונים? לא, זה חוות פמפקינים, למה שיעשו חוות פמפקינים? ופה... איי, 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 איי. הותקפתי על ידי שיח. וואה, קריפר. וואי, שיגמר הלילה כבר, אני מסלים מהקריפרים. אני אסתדר את זה מהר. רגע, גם פה זה פמפקינים, או שפה זה אבטיחים? אולי? כן, זה אבטיחים פה. אוקיי, מאוד מוזר. חתיכת מבנה בשביל חוות כאלה, אבל אוקיי. לא רואה בזה כל כך שימוש. מה זה פה? שמור לאזור פרסומת. שמור לאזור. מה איזה אזור? פרסומות. אמור להיבנות על ידי הגלידה הקפואה. מה? לא הבנתי. שמור לאזור פרסומות? מה זה אזור פרסומות? מה זה אזור בנייה פה? אז המיינינג הציבורי החדש. די עם הקריפרים, די. לך מפה. הנה השני. לך מפה, לך. עזבו אותנו. מה עשינו לכם? אוקיי, נראה ממש טוב את האמת. בוא נרד לי פה. הקטע שנראה לי כל האזור פה גם ככה חצוב. אוקיי, פה יותר מדי, לא עשו ירידה או משהו. בוא נצא. אוקיי, והנה הטיל שהולך להציל את כולנו. מקווה שהוא יעבוד. אוקיי, עכשיו, יש שם עוד משהו שאני לא רואה מה זה כל כך. אני לא יודע לקחת את המפה שלנו חזרה. יכלו לשכפל אותה גם, מה העניין? טוב, בוא ניקח אותה, יאללה. היא די שלי אחרי הכל. יש לי מקום בכלל לכל זה? בוא נעיף דברים. זה לא צריך. לפי, זה לא צריך. בואו נראה עכשיו. אוקיי, עדיין אין לי מקום. יואו, בואו נזרוק את זה. מפות ריקות, אני לא רוצה לזרוק. קול. זהו, לקחתי הכל. יופי. בואו ניקח את האייטם פריים. אוקיי, ואני צריך למצוא מקום חדש למחתרת. עד אז, זה יישאר אצלי. אחרי זה נמצא מקום. אוקיי, בואו נראה מה יש לנו פה. יש לנו פה עוד מפלצות, כמובן. אנחנו תקועים בלילה. תמותו. וגם אף אחד לא מהיר פה. אוקיי, מה זה אמור להיות? מה זה? למה רצפה שבורה? היי. ניסיתי לעזור בלסיים את הבית, מטרו. אוקיי, יש פה... תצטרף אליי, ואם לא אתה תתחרט על זה, טימבלס. אני יכול לדבר איתך דחוף, חווי. בואנה, מה טימבלס מאיים? מה זה? כמה שלטים שמו לו? מסכן, לבית של סטינגר. אוקיי, סתיו המשיך את הבית שלו, וכמובן שהוא לא סיים. אני חושב שזה הכל? זה כל הדברים החדשים שיש לנו? צריכים לבנות בריכה ציבורית. אוי, שיט, שכחתי פה תנורים. לא, אני צריך להוריד גם אותם. טוב, בוא נוריד אותם זריז. תקולל, חווי! תקולל! גם אין לי מקום להרים אותם אפילו. אני רוצה לשים סקאפולדינג. מה אני אעשה עם כל התנורים שאספתי מפה אבל? אני לא צריך אותם. למה יש פה מים? מה? בטח יש במים כדי לשים את זה, אבל... למה הוא לא מוריד אחריו? אוקיי, הנה הורדתי. איי, מה זה? מה תוקף אותי? בונה, תעזבו אותנו. יא, אני מסלים הלילה. יואו, גם פה הוא שם לי. איי, יואו, גם פה. איי, הכבישים, מה זה? לכו מפה. אוקיי, וסיימתי. אני לא מבין למה הוא שם תנורים. יכל לשים לי את הקאבלסטון הזה שהוא השתמש כדי להכין את התנורים, וזה היה מציק באותה צורה, ולוקח בדיוק את אותו זמן להוריד את זה. אבל טוב, הנה, סיימתי. הבניין נראה טוב. נראה לי. כן, אין פה. אוקיי. הם חושבים שהם עושים לי פרנקים ולא יקרה שום דבר, אבל אתם זוכים מי מלך הפרנקים בעיר הזאת, אוקיי? והם הולכים לקבל את הנקמה, פשוט לא עדיין, כי אני במצב רגוע עדיין, אני מחכה שנסדר את הבעיה של הלילה, כי יותר דחוף לי להעיף את המפלצות האלה מלעשות פרנקים אחד לשני. אבל הנקמה עוד תבוא, אל תדאגו. ועם זאת אני אסיים פה את הפרק, אני מקווה שנהניתם, תיתנו לי רעיונות בתגובות לאיך לנקום בהם בצורה הכי טובה, ותנסו להיות מקוריים, לא לשים להם מים בכל הבית וכאלה. הם סיימו פה את החנות של
של הקונקריט. נחמד, לא ראיתי זה. בכל מקרה, נסיים את הפרק, כמו שאמרתי, אני מקווה שנהנתם, תתנו לייק אם אתם רוצים לראות פרקים, תירשמו את הרשומים, תקעו את הטוויטר, תשקיעו למטה. אם אתם רוצים להצטרף למועדון הביצים, אז יש קישור בתיאור הסרטון, אם אתם רוצים לקנות מרץ של הערוץ, גם קישור בתיאור הסרטון. ואלה נתראה בפרק הבא של בוף. להתראות.